אני חושב שהיום סקוטי, כהרגלו בקודש מה שנקרא, לפחות במשחקים נגד ירושלים, כלל בין 25-30, רבע ראשון, שתי שלשות בחמש דקות הראשונות. ווילביקין לוקח את זה, ווילביקין, פדויה. אתם תראו את זה. ממם, מי עוד יהיה טוב? נראה לי שיותר לא יהיה טוב היום. אתם כמה דנקים יפים. וכמה אנרגיות חיוביות וכאלה. אליישה. אוריין, יהיה טוב, הוא מסיים את זה. ניסיון עכשיו של בריין. גם התפוצץ בעיניי. בריין. תזכרו מה שאני אומר, כי זה מה שהולך לקרות. Good job. Money and liquor. Keep going.